פה מסתובבים לכם, נמצאים בנחת, כל אחד עסוק בעיסוקים שלו. חברים שלנו נמצאים עכשיו מעונים במרתפי השבק. כמות גדולה של בחורים נעצרו בחודש האחרון, בינתיים כבר כמה שוחררו ומענים אותם בצורה סדיסטית, ולא היינו יהודים מאז קום המדינה. אנחנו פה בעצם, כל מי שרוצה לבוא מוזמן לבוא ולראות איך מענים, אין פה טיפת הגזמה, אם כבר פחות ממה שעושים להם באמת. זה מה שקורה פה עכשיו, אנחנו מזמינים את התושבים לבוא ולצפות מה קורה בדקות אלו ממש במרתפי השבק. תשחרר אותי, אני עושה שחזור, רק תשחרר אותי, אני רצחתי את רבין, תשחרר אותי, תשחרר אותי, אני עושה שחזור, תשחרר, אני עושה שחזור, תשחרר אותי, תשחרר אותי, תשחרר אותי, אני עושה שחזור, תשחרר אותי, תחרר אותי! אני מודה, אני עושה שחזור על הרצח של רבי, תחרר! תחרר אותי! תחרר, לא רוצה, תחרר אותי! תחרר אותי! תחרר! תודה! אתה מרביץ לי, תחרר אותי! תודה! תחרר אותי! תחרר אותי! אני מודה! תחרר אותי, רק תחרר אותי, אני מודה! אני רצחתי את ארלוזון, תחרר אותי! תושבי תל אביב, בואו לראות באירועים הקשים שקורים פה, מפוצצים פה בידי מכות, הוא לא עשה כלום. תושבי תל אביב, בואו לראות מה קורה פה, מעניין פה בלדה, תפסיקו להיות מהאדישות שלכם. תל אביב לצאת מהאדישות, קורים פה מעשים חמורים, מעשים נוראים, ואתם מסתובבים לכם ככה. תושבים לצאת מהאדישות, בואו תראו מה קורה פה, צאו מהאדישות תושבי תל אביב, תושבי תל אביב, עם ישראל לצאת מהאדישות, מענים פה את אחים שלנו, מענים פה את אחים שלנו, צאו מהאדישות כבר, צאו, במצב כזה כל אחד ישחזר את...